ועם האור המתגלה בכל חבר, כולנו יחד מבצעים בשביל למסור את האמת למענך בהשפעה אחת, כי בזה הרצון שלנו יגדל, נצרף אלינו עוד אנשים בהתקפה, כולנו ברצון אחד, בלב אחד, אותה מטרה. ועם האור המתגלה בכל חבר, כולנו יחד מבצעים בשביל למסור את האמת למענך בהשפעה אחת, כי בזה הרצון שלנו יגדל, נצרף אלינו עוד אנשים בהתקפה, כולנו ברצון אחד, בלב אחד, אותה מטרה. מה זה? קבלה לעם, נעים ברור. מה זה? רוחניות. מקור האמת. איפה זה? אתה נכנס ויש לך... אתה גם כזה אולי? היה קמפוס. למה?